שלום לכם וברוכים המצטרפים למקצוענים 10. אנחנו כל יום בין 2:30 ל-4. האורח הראשון שלי נחשב לאבי תיאטרון הרחוב בישראל. זהו אברהם דנה, שלום לך. נציג גם שיטה ייחודית לטיפול בבעיות תקשורת אצל ילדים, שיטה שסיגל אלבז, שהיא עובדת סוציאלית, עובדת איתה והיא עוזרת לעידוד התקשורת הרגשית אצל ילדים. שלום לסיגל. מעניין מה שהוא אומר, אה? מאוד מעניין. אנחנו תוקפים את זה מזווית אחרת לגמרי, כשתכף נדבר על בעיות רגשיות אצל ילדים. יכול להיות שחלק מהם יהפכו אחר כך לשחקנים מובילים בעתיד. הבעיות הרגשיות האלה, המורכבויות האלה, יצאו הכי טוב על הבמה. המשחק הוא חלק גם מהטיפול שאני עושה, בהחלט. כי עם ילדים אי אפשר אחרת. לא תמיד אפשר לשבת ולדבר על ספה ולהוציא את הכל בצורה מושכלת. ברור. כשאני אומרת ילדים, מאיזה גיל? מגיל 4 בערך, זאת אומרת ברגע שילד מתחיל להיות ורבלי, שהוא מסוגל לבטא את עצמו. אז בעיות תקשורת אצל ילדים זה ילדים שלא מסוגלים לבטא את עצמם? אנחנו לא מדברים על בעיות, הבעיות הן לא בהגדרה בעיות תקשורת, אלא אנחנו מדברים בעצם על בעיות רגשיות אצל ילדים עם כל מיני סימפטומים שבעצם ילדים מפתחים בגלל שהתקשורת הרגשית שלהם לקויה. בגלל שאין להם את המיומנות בלבטא את מה שהם מרגישים ומה שהם חווים, והם מוצאים לעצמם כל מיני דרכים כדי להגיד, רע לי, לא טוב לי, משהו מציק לי. כן, אז מה הן הדרכים האלה ובאיזה שיטה ייחודית את עובדת עם הילדים? אנחנו ננסה לברר אחרי הפרסומות. אנחנו ממשיכים עם סיגל אלבז. בעיות בתקשורת רגשית אצל ילדים, כך לפחות אומרים המחקרים, נובעות בעיקר מדפוסים משפחתיים בעייתיים, ואז הן באות לידי ביטוי במרחב רחב של סימפטומים. סיגל עובדת עם הילדים האלה והיא מטפלת באמצעים יצירתיים, פיתחה אפילו שיטת טיפול יצירתית, ואנחנו כאן כדי לספר עליה. אז קודם כל, תקשורת רגשית, מה היא? תקשורת רגשית זה בעצם היכולת של כל אחד מאיתנו לבטא את מה שמרגיש לי בפנים. מה אני מרגיש, מה אני חווה, מה אני חושב, לתת בעצם ביטוי לעולם הפנימי שלי. מה שקורה זה שבהרבה מאוד משפחות אנחנו רואים שיודעים לדבר תקשורת אינסטרומנטלית, נקרא לזה. יודעים, תלך, תבוא, תתלבש, תאכל, דברים טכניים, אבל בעצם אין מקום לרגשות, אין מקום למה שקורה לי בפנים. אבל הילדים גם לא מדברים. ניסית פעם לשאול ילד בן 5 שחיה לך לגן ולקבל תשובה יותר מאשר כיף, בסדר? זה בדיוק התפקיד של ההורים. בעצם תקשורת רגשית זאת שפה שצריך ללמד ילדים. היא לא באה באופן טבעי. יש ילדים שנמצא אותם עם כישורים קצת יותר ככה באופן טבעי שזה יוצא להם, אבל בדרך כלל אנחנו מדברים על איזשהו דפוס משפחתי. כשאני חוזרת הביתה ומשתפת את הילדים שלי במה שעבר עליי בעבודה או בדרך בפקקים, שכעסתי, שהתעצבנתי, שמשהו שימח אותי, שמשהו ריגש אותי, אני בעצם מלמדת אותם את השפה. כשהילד חוזר מהגן, אני לא שאל אותו איך היה לך היום בגן, אלא אני אשאל אותו איך היה, מישהו הכעיס אותך, משהו שימח אותך. השאלות שלי יהיו יותר מכוונות רגשית. דבר נוסף זה כשהילד מספר לי משהו שקרה לו, אני בעצם יעזור לו לתמלל את זה רגשית. זאת אומרת, אם הוא חוזר מהגן ומספר לי, את יודעת, עושים הצגה וכל כך רציתי להשתתף בתפקיד הראשי והגננת לקחה מישהו אחר. ואז אני אגיד לו, אתה מתוסכל שלא לקחו אותך לתפקיד הראשי בהצגה. אני בעצם מלמדת אותו לקרוא בשם לרגש. למה זה חשוב? כדי שכשיכאב לו משהו, הוא ידע לבוא ולהגיד לי את זה. מה שקורה זה שהרבה מאוד פעמים בשוטף ילדים מתנהלים והכל בסדר. ואז המשפחה נקלט לאיזשהו סוג של משבר. זה יכול להיות משבר משפחתי, זה יכול להיות משבר אישי של הילד, אבל בואי ניקח לצורך הדוגמה, משפחה שפתאום נכנסת לתהליך של גירושים. דבר שהוא די שכיח במחוזותינו. ואז הילד חש מצוקה מאוד גדולה. עכשיו, הוא לא יודע לבטא את מה שהוא מרגיש. סוער לו בפנים. ההורים לא כל כך פנויים אליו, הם בסערה האישית שלו, ואז אנחנו נתקלים בילדים שמתחילים לפתח כל מיני סימפטומים. זה יכול להיות סימפטומים סומטיים, גופניים, של כל מיני כאבים, זה יכול להיות הפרעות התנהגות, הרטבת לילה, פחדים. המגוון הוא רחב, הילדים מאוד יצירתיים בסימפטומים שהם מפתחים. ואז פתאום כשיש כזה סימפטום, ההורים מזדעקים. משהו לא בסדר עם הילד. אבל בעצם
הילד רוצה להגיד לנו משהו. הסימפטום הזה לא בא סתם. וזה אולי אחד מהרמזורים האדומים, מהנורות האדומות שצריכות להידלק כשאצל הורים שהילד שלהם מתאר תחושות כאלה? כן. מה עוד? איזה עוד התנהגויות של ילדים יכולות להעיד על תחושות שהן תחושות לא טובות שעוברות אצלם? כל דבר שבעצם אנחנו רואים שהילד לא מתנהג בצורה נורמטיבית. אוקיי? לא הולך במסלול המצופה מילדים. יש הרי טווח של התנהגויות שהוא סביר. בדרך כלל במקום הזה אני סומכת על מוסדות החינוך, על הגננות, על המורות, שהן מהר מאוד שמות לב כשיש איזשהם חריקות בתפקוד של הילד. ואז מה עושים? ואז בעצם מטפלים. עכשיו, אפשרויות הטיפול הן מאוד מגוונות, יש לנו פסיכולוגים ומטפלים למיניהם, והמגוון הוא מאוד מאוד רחב. מה שבעצם אני באתי ועשיתי, זה לקחתי, קיבצתי את כל הדברים שמדברים אל ילדים, אם זה בעלי חיים, ואם זה עבודות יצירה, ואם זה משחק, ואם זה יכול להיות בישול, זה יכול להיות כל דבר שילד יתחבר אליו. בעצם כל ילד שמגיע יכול למצוא את הנישה שמדברת אליו, שפותחת את הפתח לבפנים שלו. את בעצם ג'ימבורי קטן. סוג של ילדים מאוד אוהבים, כן. ואז תוך כדי, ילד אוהב בעלי חיים, והוא הולך מלטף, מרים, רודף אחריהם. איפה פה נכנס הטיפול? אוקיי. אז קודם כל, כשהילד מגיע, תוך כדי המשחק שלו בעצם יוצאים תכנים רגשיים. אני אתן לך דוגמה. למשל, הגיע אל הילד באמת להורים בהליך גירושים, שהוא הבן הצעיר במשפחה. האמא היא מורה לחינוך גופני. היה לי באותו זמן כלוב עם אוגרים, אוגרת עם 5 גורים. גור אחד היה קטן במיוחד. הוא לקח את הכלוב, והוא התחיל ככה ללטף את הגורים, ואז הוא אומר לי, תראי מה זה, תראי את האמא הזאת. היא רצה על גלגל כזה של אוגרים, והוא אומר לי, תראי אותה, כל היום היא עושה ספורט, והיא לא מתייחסת לילדים שלה. ואז הוא התייחס לגור הכי קטן, ואמר, הוא צריך אותה הכי הרבה. והוא ניסה לעזור לו בעצמו. לקרב ביניהם, והוא שם אותה בתוך קערה קטנה, והיא עדיין לא התייחסה עליו, עד שהוא שם אותה במקום שהיא הייתה חייבת להיות איתו. ובעצם הוא דרך האוגרים ביטא את מה שהוא מרגיש. זה היה כל כך שקוף בקטע הזה של הספורט ושל הילד הצעיר. אז זה בטח לא תמיד כל כך שקוף, נכון? הרבה פעמים צריך להיות קצת יצירתיים עם ילדים. נכון. מצד שני, הם גם פעמים משתמשים בזה. ילד שנכנס, יש לי כלוב גדול שאפשר להיכנס לתוכו, נכנס עם אמא שלו לכלוב ארנבות. בפגישה הראשונה, ככה אני בדרך כלל נותנת להורי להצטרף. על ההתחלה את מכניסה אותם לכלוב? הם בוחרים, שום דבר לא נעשה בכפייה. והוא נכנס עם אמא שלו לכלוב, והאמא יושבת ומלטפת את הארנבת, והוא אומר לה, איך הייתי רוצה להיות במקום הארנבת הזאת שתלטפי אותי ככה? אוי ואבוי, בא לי לבכות. ומה האמא אמרה באותו רגע? היא הייתה בשוק, היא אמרה, מה? אני לא מלטפת אותך מספיק? אני לא נותנת לך הרבה? בדיוק. לא כל היום אני רק מקשיבה לך, ותמיד הטענות האלה. תמיד אנחנו אשמים בסוף. מה לעשות? ואז מה עושים במצב כזה? קודם כל, ברגע שהנה, האמא יודעת שהילד מעוניין בקשר קצת יותר אינטנסיבי, אז היא יודעת לתת לו את זה. קודם לכן היא לא הייתה מודעת לזה. כן. אז בקטע הזה זה היה מאוד מאוד פשוט. הרבה פעמים דברים נפתחים, ואז אני מיידעת את ההורים, ואז אנחנו עובדים על זה. תקשורת רגשית פחות מפותחת, זה תמיד תוצאה של הסביבה? זה לא יכול להיות מין תכונה כזאת שאולי אנחנו נולדים איתה? שיש כאלה שיש להם יותר יכולת לדבר, שיותר יודעים לשחק, לעמוד על במה ולעבוד לפי הכללים, ויש כאלה שפשוט לא? תראי, אני מניחה שיש בזה, כמו בכל דבר, גם סממנים אישיותיים, זאת אומרת שאנחנו נולדים בקטע בכלל החברתי, זאת אומרת אנשים שמתחברים יותר לאנשים וכאלה שפחות, אבל אני חושבת שגם ילד שזה לא בא לו בטבעיות, ברגע שהוא ייחשף, זאת אומרת, והסביבה שלו תהיה סביבה שמדברת רגשית, הוא יפנים את זה. זאת אומרת, זה משהו שניתן ללמידה.
ואז אפשר לשפר את היכולות האלה. יפה. מה הבאת לנו פה? כאן בעצם הבאתי משחקים שאני מפתחת תני לי דוגמה. בעצמי. זה משחקים שבעצם נולדו מתוך העבודה שלי עם ילדים, כשבעצם הייתי צריכה בתוך מפגש די קצר להוציא מהם תכנים. כן. אז למשל יש כאן משחק שהבסיס שלו, המשחק נקרא תן כיוון, והבסיס שלו הוא בעצם משחק של סולמות ונחשים. מתקדמים על פני הלוח, והתוספת שאני הכנסתי למשחק זה בעצם כרטיסים עם משפטים להשלמה. למשל? למשל, אחי אני שונא הגיבור האהוב עליי. זאת אומרת, יש שאלות שהן גם ככה טריוויאליות, לא יותר מדי. יש לי סוד, סיפרתי אותו אני מרגיש הכי קרוב הכי הייתי רוצה שהבעיה שלי היא, אני כועס וזה היה ככה משהו שמאוד נותן לך להכיר את הילד הרבה יותר מהר. כן, ומאפשר לו, כאילו מה שיפה לראות זה שהרבה פעמים ילדים, הם מחכים לזה. זאת אומרת, אני יושבת עם ילדים וכל פעם מופתעת מחדש כמה הם מחכים לקלפים. זאת אומרת, יש מצבים שהם פשוט עוזבים את הלוח, בואי נרים רק את הקלפים. כן. ופשוט מחפשים את הטריגר לדבר על את יודעת שיש הורים שהייתי נותנת להם את המשחק הזה, כי הם לא מספיק מכירים את הילדים שלהם. נכון. אני רוצה להגיד לך שאני יושבת עם הורים וילדים, אני אוהבת לעשות את זה במפגש ראשון, כשההורה הוא בעצם שותף למפגש, וזה פשוט מדהים לראות את התגובה של ההורים. מה, לא ידעתי? את יודעת, למשל, שאלות כמו, אני עוברת כבר למשחק הבא, שזה משחק נקרא מה השאלה, שהוא עם שאלות יותר מכוונות. הוא מחולק לפי נושאים, גם מתקדמים על פני הלוח, ומרימים שאלות שמחולקות לפי קטגוריות. ושאלות כמו, מה אתה חושב שאמא שלך חושבת עליך? אם אני אשאל אותך מה הילד שלך, הילדה שלך, חושבים שאת חושבת עליהם, את תדעי לענות? את תוכלי לשער. נכון. התשובה שלהם לפעמים נורא מפתיעה, זאת אומרת, יכול להיות שהילד שלך חושב שאת חושבת עליו דברים אחרים לגמרי, ממה שאת באמת חושבת. זאת אומרת, את עושה אימות בין מה שהאימא אמרה לבין מה שהילד אומר? אני לא עושה אימות, אני מקבלת אינפורמציה. אני בעצם מאפשרת לילד להביע דברים שבשוטף לא הייתי מגיעה לנושאים האלה. אני לא סתם ככה שואלת את הילד שלי שאלות מהסוג הזה. אבל סביב המשחק יש כאילו לגיטימציה לשאול את השאלות. אפשר להשיג את המשחקים האלה איפשהו? המשחקים האלה כרגע משווקים רק ישירות באמצעותי. כן. אני גם עושה משחקים לפי הזמנה. זאת אומרת, אם יש נושא מסוים שרוצים לעבוד עליו, אני יכולה להתאים, מאחר וזה עדיין בקטע של ייצור ביתי, יש לי את היתרון שאני יכולה לעשות התאמות אישיות. יפה. תודה רבה לך, סיגל, על הדברים האלה.